מה השאלה שאת שואלת? דברי. זה החזרת אותי לשאלה ששאלתי אותך קודם. טוב, מה השאלה? שכולם יהיו בתחושת אחד, אני אלוהים. נניח. מה שקורה עכשיו? אותו דבר. כן. מה אמור לקחות? אולי תחושה של... מה עשית של שום? מה עשית מחר? מה אני עשיתי של שום? מה זה מחר? לא יודע, סתם, חיים, מה את יכולה לעשות? לא תהיה תודעה של... מה את רוצה שיקרה? שאני... כאילו, אלטרואיזם, תחושה של... תראי, היגיון אומר, היגיון אומר... שלא יהיו מלחמות. היגיון אומר שכנראה גם בגשמיות יראה קצת אחרת, אוקיי? אבל במהות, אותו מהות יישאר. כי אם יהיה מלחמות או לא יהיה מלחמות, עדיין יהיו מלחמות. כאילו, בעיקרון, תמיד יהיו אי הסכמות. נגיד, גם לא יהיה מלחמות עם הרוגים, אז יהיה מלחמות בלי הרוגים. אתה מבינה? תמיד יהיו מלחמות. מספיק. שתהיה שריפה ואת צריכה לחבות את האש, זה גם חוויה של מלחמה, בעיקרון. נכון, אוקיי. אז תמיד יהיו מלחמות. המנגנון ממשיך לעבוד כרגע. אבל למה שאני רוצה... שיהיה מלחמות. כן, למה? למה שאני רוצה עדיין להיות מחובר לתחושה של חוסר? מותה, מה את שואלת? תסביר יותר טוב את השאלה. אמרנו... זאת אומרת, אם אני אבין שאני אלוהים, למה שאני רוצה לחבות האש כשהיא שורפת? לא, למה שתהיה אש? שהיא שורפת? במובן של כאב. זה מה שאת שואלת, את אומרת, אם אני אבין שזה רצוני שהיא שורפת, למה שנברח ממנה? למה שאני אנסה לכבות אותה? למשל, נלך לשיטת הצגה שלך, כן. זה בדיוק אותה שאלה, למה אלוהים מלכתחילה עושה שתהיה אש? נכון. הרי אצלו הכל מושלם, למה הוא צריך לעשות? נכון. איך אנחנו קוראים לשאלה הזאת? בשאלה הזאת אנחנו קוראים, אז למה יש נפרדות? מה שעכשיו את שואלת, זה בעצם את שואלת, רגע, אז אם לאלוהים הכל מושלם, אז למה הוא עושה? נכון. נכון, ואם תביני את התשובה לשאלה הזאת, אז תביני למה גם אחרי שתביני שהכל מושלם, את תברחי מהאש. ולמה גם אחרי שתביני שהכל טוב, אתה לא תהיה אלים. כי אתה עדיין, אתה אומר, אבל למה? אבל אם הכל מושלם לי, למה אני צריך לברוח מהאש? לשרוף את זה, מה אכפת לי? נכון, אבל מצד שני, גם אלוהים הכל מושלם ואף על פי כן הוא עושה. זאת אומרת, רק מי שמבין את הסיבה הראשונה. איך מאחד נוצר שתיים, רק הוא מבין למה לשנות בלי חווה שלך, למרות שיש לך שלמות. כן. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה. הרבה אנשים חושבים, לדעתי, כן, שלהיות אלוהים זה כאילו, זה אחד הבא, שאנשים מתנגדים לזה, אני חושב שאתה חושב להיות אלוהים, אז אני, כן, אני אעשה ככה, תעשה ככה, תעשה ככה, כי זה לא טוב, אז אני רוצה לשנות. אבל ההבנה פה היא לדעתי קצת לא פספסו את זה. לא פספסו את זה, אני לא מסכים איתך, לא פספסו. לא משנה מה אתה רוצה להגיד, לא פספסו. לא משנה, לא פספסו. כי זה כולל בתוכו, לא, כי זה כולל בתוכו גם את מה שהם אומרים. יכול להיות, לא משנה. אז בשורה הזאת... לא, זה כן משנה. אוקיי, אוקיי, בסדר, שנייה, אני מבין את זה. תקשיב, אתה אומר, הם פספסו. לא, מה שהם אמרו זה חלק מה... אני פספסתי. אני רק תתבונן, הם לא פספסו, זה חלק, יש עוד היבט. חושבים שאלוהים, אז אם היה אלוהים, אז היה משנה את הדברים. למה יש אש? כי זה לא טוב עושה. אבל, אם אנשים היו מבינים שאלוהים מוצא את הכל, וזה עובדה, כי אם לא, לא היה קיים, אז לא הייתה את הבעיה. אז אנשים רואים, דוגמה, בגלל שאנשים רואים את הטוב ואת הרע, הם מבדילים, אז הם רוצים לשנות. אבל מהצד של אלוהים אין הבדל בטוב ורע, הכל בסדר. אז מה הבעיה? אז מה שהיא אומרת, כאילו, מה שאני חושב שהבנתי, זה שבעצם אומרת, רגע, אבל לדוגמה, כמו שהוא אמר לי בחוץ, חיות משחטות, מה, יש להם איסורים, יש להם עניינים. אז מהנקודת מבט של הנפרדות, זה באמת מורגש ככה, אבל זה מה שאלוהים רוצה, כי אם לא, זה לא היה קיים. נניח שחיות לא היו משחטות, אז היית אומר, אז היה בעיה אחרת. למה נגיד המקום מצמצם את הזמן, והזמן מצמצם את המקום? תמיד תהיה אלימות בעולם. גם לא היה חיות משחטות. עצם זה שקיים זמן, עצם זה שקיים נגיד זמן, למה כל רגע המציאות צריכה להשתנות? איזה אקט אלים זה? מה, כל רגע לשנות המציאות זה גם אלימות. לא משנה, עצם זה שקיים משהו יותר מישות אחת זה גם אלימות, כי כל ישות היא לחשבון ישות אחרת. זה שאתה קיים זה גם דבר אלים, כי אתה קיים בנוסף על המציאות, יש גם אותך גם את המציאות, זה שתיים, זה אלים. הוא חושב ש... לכן הקיום עצמו... מה, לכן הקיום עצמו הוא אקט של אלימות, כי הוא משהו נגד, הוא משהו על חשבון משהו, כי יש כבר שתיים, לכן תמיד יש אלימות. יש לנו פסקה, זה בכל אינטראקציה של הסוג שלנו. טוב, הבנו. אז אתה אומר לצאת מהמצב של הדואליות, של הכפילות? לא אמרתי לצאת, אז אני עכשיו רוצה לתקן משהו. הרבה אנשים חושבים שלהיות אלוהים זה אומר
תלך ברחוב, תגיד אין טוב ואין רע, ואז נדרוס אותך מסעית, נגיד, אוקיי? עכשיו, למרות שזה לא נכון, כי אם הכל טוב אצלך, אתה גם לא תלך ברחוב, אתה תשב על הכיסא, למה לך ללכת ברחוב? כאילו, אבל בעיקרון, זה גם כן הדבר. כן, כן, אבל שנייה, אבל בעיקרון, לא, אתה אומר, נגיד שאני אבין שהכל אחד בדיוק שאני מול המסעית. למרות שמצד שני, אם הבנת שהכל אחד, אז תיכנס למסעית, מה אכפת לך? אם הבנת שהכל אחד, אין לך כבר שאלה מה יקרה אם תיכנס במסעית. זה לא משנה מה שיקרה. נכון, נכון, אבל אני רוצה להסביר, אה? הכל, אתה כאילו לחוות את כל האפשרויות שיכולות, האין סוף אפשרויות שיכולות להיות. שכל הווריאציות טובות. נכון, אבל אני רוצה, שכל הצורות טובות. בעיקרון אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך גם אם תיכנס בחמסית, יהיה טוב. וגם זה יקרה פעם אחרי פעם לנצח, זה גם טוב, אוקיי? כאילו לא למען משהו, גם זה עצמו תחליט עבורך. כי בן אדם אגיד, כן, אוקיי, אם תיכנס במסעית זה טוב, כי זה מקדם אותי, לא, לא. כי הכל לא תחליט? גם אם זה תמיד, לא, כי זה התחליט. גם, גם. כי זה התחליט, אתה צריך לחוות שכל דבר הוא התכלית, זה עצמו התכלית, גם אם לנצח תמיד תחווה שנכנסת בחמסית לנצח בלי להתקדם לשום מקום, זה השלמות. אבל, אני רוצה להוסיף עוד משהו, זה נכון, אבל זה רק חלק מהעניין. כי בפועל, עדיין יש גם נפרדות. השלמות זה לא רק אחדות, כי זה גם צמצום. גם להגיד רק כל אחד, אין טוב ורע, זה גם לא שלמות. אז השלמות זה נפרדות והשלמות? השלמות זה השלב שבו אין יותר שלמות. מה זאת אומרת אין יותר שלמות? שמבחינתך במילון נמחק המילה שלמות, אבל במקביל, אבל כשמוחקים את המילה שלמות, זה אומר שגם מחקנו את המילה חוסר. כי אי אפשר להסביר חוות חוסר בלי חוות שלמות. אז אם מחקנו את חוות השלמות, השלמות זה המקום שבו אתה לא מבדיל יותר בין אני בורח מהמסעית לבין אני נשאר מול המסעית. זה השלמות. זה לא שאתה נשאר מול המסעית. תראו, היום בנפרדות, בן אדם אומר, אם המסעית באה לדרוס אותי ואני בורח, זה איך אני חווה חסר, אני בנפרדות. ובן אדם בדימון שלו נדמה לו, ואם אני עומד מול הלוך בא לי שידרוס אותי, זה חוות שלמות, כי הכל מושלם, אני שידרוס אותי. שניהם חסרים. חוות מפריד בין נפרדות לאחדות. השלמות, שנגמר יותר ההפרדה שבין נפרדות לאחדות. אתה רעב, אתה אוכל, ומבחינתך זה טוב, כאילו מתת ברעב. כן, אבל הביטוי... או לא. עכשיו, אז תשאל, אז למה שאני, איך יכול להיות? אבל אם זה, אני לא צריך לברוח, למה שאני אברח? נכון, זה השאלה, למה יש נפרדות? אבל בעיקרון, השלמות, זה לא שאין נפרדות. זה לא מצב שאתה לא אוכל, לא שותה, לא זה. כי הרבה אנשים חושבים, נגיד, לדוגמה עליי, סתם נגיד, נזיר. נגיד סתם, בעיקרון. אבל אם הייתי נזיר, נגיד, לא הייתי מדבר עם אף אחד. כי אם הכל היה טוב לי בחיים, אז אני בכלל לדבר. עצם זה שאני מדבר, זו הוכחה שאני בנפרדות. זה בסדר גמור נפרדות. אין שום רע בנפרדות. השאלה היא בתוכחה בחוויה. האם כשאתה בנפרדות, האם אתה סובל מזה שאתה בנפרדות, ואתה אומר, אלפי שאני כבר יגיע לאחדות, שהכל יהיה צליחה, עד שכולם יבינו, או שאתה אומר, אני מאוד רוצה שהם יבינו אותי, אבל זה שהם לא מבינים אותי זה טוב מאוד. זאת השאלה. האם אתה נהנה מזה שאתה לא מנצח את עצמך בשחמט או לא? כי אם אתה נגד מישהו אחר, אתה רוצה לנצח. אבל אם אתה נגד עצמך, אתה אומר, או, איזה כיף שאני לא מנצח, יש לי פה עניין. עכשיו, בחוויה, שאתה רעב, אתה הולך לאכול, אתה זה, אבל האם אתה נהנה מזה שאתה רעב גם כן? ואם לא תצליח לאכול, אתה תהיה שמח מזה שלא הצלחת לאכול, או שאתה אומר, לא, רק אם אני אוכל. עכשיו, זה עניין בחוויה שלך. אין פה שום... לא, לא, אין פה שום דרך להוכיח את זה. אין פה שום כאילו, זה לא משהו שאתה יכול לראות אותו, זה לא מתבטא. עכשיו, הטעות של האנשים זה שהם חושבים שאחדות זה אמור להתבטא איכשהו, אמורים לראות עליו. הוא אמור לשתוק, הוא אמור זה. אז זה לא נכון. זה כן, כי בן אדם, נגיד שהוא שותק, היה את אותו אחד שנתן הרצאה, שאתה יודע, יש את הרוחניים האלה, כאילו מדברים לאט. כן. אני לא מדבר לאט. כי הוא בנפרדות. בנפרדות. למה בנפרדות? כי הוא לא מסוגל גם לדבר מהר, גם לצעוק עליך, גם לקלל אותך, גם לריב איתך, ותוך כדי לזכור שהכל אחד. הוא לא יכול, אומר, אי אפשר. אז אתה לא באחדות. כי אתה לא יכול גם וגם. לכן הוא כאילו מדבר כזה רגוע, וזה. הוא לא יכול גם לרוץ וגם להיות רגוע. הוא לא יכול גם וגם. הוא בנפרדות, הוא בצמצום. זה או שהוא רץ, או שהוא נח. אבל השלמות זה שאתה יכול לרוץ, להילחם, ואתה יודע שזה אחד. אתה יכול להתעצבן, אתה יכול לעשות הכל. נכון, נכון. אז לפי מה אתה מחליט, זה שאלה אחרת. לפי מה אלוהים מקבל החלטות, זאת שאלה אחרת. שמי שיבין לפי מה אלוהים מקבל החלטות, יבין לפי מה אני מקבל החלטות, ולפי מה כל אחד מקבל החלטות, כי בסוף זה אותו דבר. אבל מה שאני מחדד, זה ש...
אחדות אמיתית זה לא אומר שאין נפרדות. זה לא הקונטרסט של הנפרדות, זה החיבור שלהם. אני רוצה להגיד משהו לגבי. זה הייחוד שלהם, שאין לך, עכשיו זה לא הגיוני, כי זה הכי, כי להגיד שלא אכפת לו שהמשאית תדרוס אותו, אני מוכן מסוגל להבין. אבל להגיד שהוא בורח ולא אכפת לו, תגיד אם אתה משוגע, אם הוא בורח, זה הפוך. אם זה שלם, למה זה נפרד? אם זה נפרד, לא, אבל אף על פי כן, זה דווקא, זה האחדות. זה בדיוק הישבה העין, האחדות מבטאת את העין. ואני פרדות במתת את היש, וזה בדיוק את הפרדוקס, אני נשאר כל הזמן. רגע, עכשיו, ואיך להגיע לזה? יש רק דרך אחת ויחידה. אחת ויחידה. השכל, למדנו פעם קודמת, הרגש מוגבל לפי טווח יכולת התפיסה השכלית. מה שאתה לא מסוגל לתפוס בשכל שלך כהגיוני, אתה לא מסוגל להרגיש. עכשיו, אם בן אדם יחקור למה אני קיים, למה אני רוצה, למה זה, הוא בסוף יגיע לפרדוקס, שיאלץ את השכל שלו להבין שדבר והיפוכו הם אחד. זה יכריח אותך לשנות את המוח שלך, יכריח אותך, אין לך ברירה, אתה תהיה חייב להודות שזה ככה. וכשהבן אדם יחקור עד הסוף, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, למה אני קיים, עד הסוף יחקור, ובסוף המוח שלו בשכל יבין שזה גם אחד וגם שתיים בו זמנית. לא גם אחד, אפילו מה שאני אומר עכשיו זה לא נכון, כי זה לא גם נפרדות וגם אחדות, לא לא, זה לא גם יש עולם של נפרדות וזה גם אחד, לא, זה הנפרדות עדיין. יש מלא אנשים שאומרים, כן, הבנו שהכל גם אחד, מה זה עוזר לי? אני אדם בנפרדות. נכון, זה לא עוזר לך, כדאי מפריד בין הנפרדות לאחדות. בן אדם אומר, אני מוכן לקבל שיש מהות אחת שמהפרספקטיבה הזאת הכל אחד, אבל מה זה עוזר לי? אני בנפרדות. נכון, זה לא עוזר לך. כי אתה, למרות שזה עוזר לך קצת, אבל זה לא באמת עוזר לך, כי אתה עדיין אומר, יש הבדל בין המהות לבין הנפרדות שלנו. להבין שהכל, וזה גם לא נגיד השכל, להבין שהכל אחד, פירושו שאתה מבין שיש מהות אחת, ושאין הבדל בינה לבין הצורות החיצוניות. עכשיו, זה לא יכול להיות. מה זאת אומרת? אם יש מהות אחת, איך יכול להיות צורות? אבל אין הבדל בין המהות לבין הצורות. אם הצלחת להבין את זה, אחר כך המנגנון הרגשי שלך משתנה. אתה יכול גם להיות בצורות, להגיד זה טוב, זה רע, וגם בו זמנית אין הבדל. רק אם השכל שלך יבין שאין הבדל בין המהות של המציאות לבין הצורות, רק אז תוכל לחוות את זה. ומי שרוצה שהשכל שלו יבין, הנה ספר. אני רוצה לשאול משהו. והספר הוא יותר טוב ממה שאני מסביר, כי זה מסוכם בו. כאילו יש לזה מסודר את הכל. זה תהליך, זה מוביל את הבן אדם תהליך שכלי, זה ספר שכלי של התבוננות רגשית לתוכך, שבסוף בשכל אתה תבין שדבר ויפוכו זה אחד. אם תבין, תרגיש. מה זה גטה לשלמות? כן. אני רוצה לשאול משהו. אם אתה בתודעת האחד ואתה בשקיפות הזו שהמהות זה בעצם שווה כל הצורות, שמתגלות. אין הבדל כבר, לא שווה, אין הבדל בין. אז אין, אז כבר לא משנה מה שקורה, אז כל דבר אתה מקבל. אני לא מסכים איתך, מה עשית עכשיו? סתכלי. לא צריך להתקדם בשאלה, אם אתה שמה, אז זה לא משנה. מה עשית בעצם? עשית הפרדה. לא סיימתי את השאלה. לא משנה מה השאלה, תקשיבי. מה אמרת? אמרת, אם אתה, אז אתה במצב שכל מה שקורה זה לא משנה. השאלה עצמה היא נובעת מזה שאת מפרידה בין להגיד שזה משנה, לבין להגיד שזה לא משנה. וכל מה שניסינו להסביר, ששם אתה יכול עדיין להגיד שזה משנה, ועדיין זה לא ישנה. את בשאלה אומרת, שם יש הפרדה, ואז את מנסה לשאול אותי שאלה כלשהי. שם אין הפרדה בין משנה ללא משנה. איך אפשר לחיות גם וגם? צריכה להיות שכחה. זה שאלה אחרת, חכי רגע שנייה. לא, בו זמנית, לא שכחה. בו זמנית באותו רגע זה משנה ולא משנה. באותו אלפית שנייה, לא אחרי. באותו אלפית. מה זה שמה? יש משהו חוץ? לא, בהבנה, הכוונה בהבנה. מה שיש בתוכך, אתה? שמה הכוונה היא כשתהיי מחוברת למה שיש בתוכך. עד הסוף, אבל עד הסוף האחרון. זה קשור גם לזמנית, לחיות את ההווה או את... רגע, את הבנת את התשובה? את ניסית לשאול אותי, כשמגיעים לשם, למה ככה ולא ככה, או משהו של הפרדה, אבל כשמגיעים לשם אין הפרדה. זאת אומרת, אבל איך יכול להיות? זו שאלה אחרת. אבל אני טוען ששם אין הפרדה, אז אין שאלה. מה שאלת לגבי לחיות ההווה או לחיות העתיד? כן. תשובה, זה קשור. איך זה קשור? אבל זה לא שאתה אומרים שאתה חי את הרגע, אתה לא חי את הרגע. אם בן אדם יחיה רק את הרגע הזה, לא תהיה לו משמעות למציאות.
אם נמחק לך את הזיכרון, נמחק לך את חוויית העתיד, ונשאיר לך רק רגע אחד של מציאות, אין לך שום משמעות לחיים. לכן, לחיות את הרגע הזה זה קשקוש. בעיקרון, כן, זה שום משמעות. עכשיו, מצד שני, אם אתה חושב רק על העתיד, או חושב רק על העבר, אז אתה לא חושב על הרגע הזה, אז אתה גם כן לא באמת חי. הרעיון הוא זה גם וגם. שאתה גם חי רק את הרגע הזה, שזה האחדות כאילו, שזה בעצם האין משמעות האחדות, וגם אתה חושב על העבר והעתיד. זאת אומרת, מבחינתך אתה חושב על העתיד ועל העבר, אבל מבחינתך אין הבדל בין עבר ובעתיד. וזה לא מפריע עבר ועתיד... זה מפריע. זה מפריע. אם שאלתי אם זה לא מפריע, זה מפריע, וזה אומר כי לא הבנת אותי. כי בסוף אתה אומר אתמול ומחר, ויש הבדל ביניהם, ואף על פי כן אין אצלך הבדל ביניהם. וזה לא הגיוני, אבל כך זה. זה הקושי, הפרדוקס. אם תביני מה זה זמן, תביני זמן, מה זה זמן, אם היית מבינה מה זה, אז היית אומרת לו, אתמול הלכנו, לא היית מבדילה בין אתמול הלכנו לעכשיו אנחנו פה. אצלך אותו דבר, אבל מה זאת אומרת, אבל זה אתמול, זה היום, לא, אין הבדל. אבל הנה יש הבדל, גם יש וגם אין בו זמנית. אבל צריך להבין מה זה זמן. מה זאת אומרת, זה אתמול, זה היום, זה קרה לפני 1,000 שנה, זה עכשיו, זה יקרה, עוד לא קרה. נכון? לא, אבל אם היית מבינה מה זה זמן, אז היית מבינה שאין הבדל בין עכשיו, אתמול, מחר, מחרתיים. מה זה זמן? זו שאלה אחרת. ברור שזה מפרק אחר. מה שאתם רוצים, זה יש פה את כל הנושאים, מה שזה יש בספר. למה אני מאוד קל לכתוב אותו? כי לא הייתי צריך להסתיר שום דבר. מה שבראש כתבתי, לא הייתי צריך לעטוף את זה באיזה עטיפות. אז יש פה את הכי גבוה, בעיקרון יש בספר. את הדברים הכי לא הגיוניים. את הדברים הכי לא הגיוניים. כן, בשפה שאתה יכול לקרוא את זה אפילו, במילים. דברים פה דווקא די הגיוניים, חוץ מזה ש... פרדוקסים. חוץ מהפרדוקסים, לא, גם הדברים הגיוניים, גם הדברים הלא הגיוניים, זה כתוב לך בצורה הגיונית. זה הדרך, להגיע ללא הגיוני. שזה מה שיפה. להגיע ללא הגיוני דרך הגיוני. זה מה שאתה מתכוון. נניח. הבנו?